בבקשה, אני מאוד, אני מאוד דופי. היי, מה נשמע? בבקשה. כן, הגיע הזמן. אוקיי, השם ממכם. בבקשה, השם. תראו, מה שרציתי להגיד, דודי, אני מבקש. אני רוצה שנפתח את דבר תורה, קצת הכניס את כל הדברים לאווירה הנכונה בפרשה הראשונית. מה שואלים? ועדת קליטה. לא, לא, תקשיבי, הוא צודק. המצב כאן הוא בקנטי. התפקיד שלנו זה להרים בדיוק ככה. ואנחנו צריכים לשאול את עצמנו כל הזמן, חברים, לאן פנינו? לאן פנינו? זה לא שם פשוט. בקיצור, זה זוג מורכב, אתם כבר תראו את זה. משה, אתה לא יודע כמה דבר הזה, אין לי כמה דברים, אין לי משה כמעט כאלה. מה, יש לי איזה בקיס והכיבושים בצבא, לפיות, אז... לא, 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 הנה, יש לי כזאת. עכשיו תקשיב טוב טוב. אוף! רואים את הכסף? תקשיב טוב טוב. קח, גש, שלוש תפילות ביום. מברכים המוציא לפני שאוכלים את הלחם. וסתם משנה, ורבי מאיר. הם חייבים להבין שאנחנו רצינים בקטע. אל תדאגי, עליי, עליי. 5 דקות של רעיון, הם רואים איזה רציניות רעיון. טוב, תקשיבו חברים. כמו שאני אמרתי, הזוג של היום זה נקרא קצת זוג מורכב. אבל אסור לנו שום לוותר בקטע הזה, חבר'ה. אנחנו צריכים כל הזמן לשאול את עצמנו... לאן פנינו. נכון, לאן פנינו. אני יודעת, לא אני, אבל יש לי במשפחה אנשים כאלה, ואתם יודעים, צריך לקבל את כולם. אנחנו יישוב פלורליסטי בזה. פלורליסטי, אנחנו צריכים לקבל את השונה, השונה והאחר, והשונה והאחר, והשונה. שבו בבקשה, שבו. ערב טוב, אנחנו ועדת קליטה, אבישי, רננה, אבישי, רננה, אבישי, דובי ורננה, ואבישי, אם עוד לא אמרתי, דובי ואבישי. ערב טוב, אתם, אתה, לפי מה שאני רשום, אתה משה, נכון? ואת? אני חיה מושקה. רגע, אבל רשום לי כאן שקוראים לך מאי. מאי, קראו לי עד יוני, אבל מאז יולי, מאז שהתחזקנו, נכון משה? כן. קוראים לי חיה מושקה. מי? מה? היא חבשית או סודנית? כן, זה מאחרון אחר. טוב, תראה, אבישי, בהחלטות... לא, אני רוצה להזכיר לכולם שבהחלטות של ועדת לאן פנינו היה כתוב בפירוש שהזוג צריך להיות דתי לפני שהוא מגיע להושעיה. מה פתאום לפני? אחרי שהוא מגיע להושעיה. או שמא תוך כדי. אם היו רוצים רק אחרי שהוא מגיע להושעיה, אז לא היו כותבים לפני. אז יש תוך כדי. רגע, אבל אם היה צריך להיות אחרי, אז היה כתוב אחרי. מה אתה קופץ? טוב, חברים, תראו. שלושה כוכבים. שלושה כוכבים זה...
מתוים. למה? מה כל כך טוב לשלושה כוכבים? מה, למותי שבת, שלושה כוכבים, אפשר לרוץ. מה, רוצים? איזה שקוף, שקוף מילה. בסדר. היי, אנטונים. תראו, לפני שנמשיך, לפני שנמשיך, הזכירו לי בסוף, אנחנו רוצים לתת לכם איזשהו שאלון. קצת, מאוד קצת. קצת, משהו על קיום מצוות, אתם יודעים, מאחד עד עשר, אחד, זה לא שמעתי, זה שתיים, זה מקפיד. קצת, עשר זה מקפיד ועבוע, ועבוע, ועבוע. וניקח קטנו את זה, למשל, בוא ניקח דוגמה, נגיד, חליצה. לא שמעתי את זה עד מקפיד מאוד, נגיד כל שבוע, או שלא חכה למשל, לא שמעתי את זה ושלחתי את כל שבוע, כן? עכשיו תראו איזה שאלון קצר, יש רק 613 שאלות, וחמש דקות אתם גורמים את זה, בסדר? רציתי שאלה. כן, מה בעצם משה? Hello.
כאן, יש לי שם לבד. מה זה תפילות? תפילות, תפילות חמש תפילות. עכשיו, מה בניין שלמות הארץ? מה?